לכל המאזינים ולכל הצופים, אנחנו עם פרק 6 של הפודקאסט שלי, לא הבנתי, והיום איתנו אני מאוד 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 מתרגשת להציג לכם את נויה כהן. וואו וואו וואו, לא כולם ביחד. אוקיי, אז נויה החיים שלי, שאנחנו חברות כבר תקופה. הרבה. אנחנו חברות כבר תקופה. מה כזה? 19? 2019? לא. כן? כן, שאני הייתי בשנה א', זה היה 2020. מחריד, בוא נעביר נושא. בוא נעביר נושא. אז איתנו נויה, שהיא יוצרת תוכן, קומיקאית, שחקנית, מוח יצירתי, שלא פגשתי עדיין עוד כזה בחיי. ואני כל כך שמחה שאת פה, יפה שלי. אני מאוד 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 שמחה. זה פודקאסט, נשמה, תדברי, לא לעשות וודג'. אני מדברת, אני לא, מה אני יכולה? תתחיל אותי, זה פודקאסט, מה אני יכולה לדבר עלייך כאילו? את יכולה. אוקיי. לא, אז רגע, אני אגיד מאיפה אנחנו מכירות קודם כל. אז אני ונויה מכירות, אני חושבת שפשוט מהאינסטגרם, נכון? היה לנו איזה, את אצלי עוקב, אני אצלי לך עוקב כזה. כן. התחלנו להגיב אחת לשנייה על סטוריז. הבנו שיש פה איזה חיבור. שיש פה איזה חיבוריישן, ונהיינו חברות, נפגשנו מחוץ לרשתות, ועכשיו אנחנו חברות, ואני מאוד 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 שמחה מזה. מאוד מאוד שמחה שאת בחיי. אז בואי ספרי קצת על עצמך, מה את עושה בימים אלו. אז ככה. כן. אני בת 25, נושקת ל6. היידה, גם אני עוד שבוע. וואליה. כן. וואו. 27 עוד שבוע. וואליה. אומי גודנס. כן. לומדת משחק, אני לומדת בטכניקה. היידה. ואני יוצרת תוכן. בעיקרון. אז אני אגיד, תפסיקי להצטנע רגע, שנויה, עם יוצרות התוכן, עם מחלוצות יוצרי התוכן בישראל. את עושה את זה כבר המון זמן. כן, 2017. שעוד היית חיילת, נכון? לפני שהיית חיילת. התגייסת כבר ביצירת תוכן. כן. וואו. כן, ואז הייתי בצבא וזה נתקע. כן, בסדר, לכולם זה קורה. תראי עכשיו מה נועה טקה, פתאום לא מעלה יותר תוכן. לא, היא מעלה. אבל פחות. ואני כאילו אובססט. כן. ואני כאילו אובססט, אני מחכה לסרטונים שלה כל הזמן. אז את בעצם יוצרת תוכן כבר המון שנים. התחלת באינסטגרם, נכון? כן. אינסטגרם, מיוזיקלי. תכף יש עשור לדבר הזה. עשור? ב-2027 זה עשור. אתם יודעים בכלל שיש את הרשתות כל כך הרבה זמן? זה גם. אנחנו נולדנו לפני ה-ChatGPT. נכון. טוב, אז בעצם את, גם אני אגיד שאת היית כזה מהאנשים הראשונים שאי פעם דיברתי איתם שהיה להם וי כחול. וזה ריגש אותי בטירוף. זה פלקס? אני לא יודעת. זה פלקס מטורף. ושתדעי שאני עכשיו במלחמות עם אינסטגרם. מלחמות, כי אני לא מוכנה לשלם על וי כחול. אני לא מוכנה. תקשיבי, אני הייתי כזה... איך קוראים לזה? מציעה, כאילו, שולחת, כן, כל התפסים וזה. אין לי עצבים, די. ופתאום יום אחד, איזה כיף לך, למה לי זה לא קורה? אין לי מושג, אבל קודם היה לי כתר במיוזיקלי. וואו, זה של פעם. ואז זה הפך להיות וי כחול. ועד היום מגיבים לי, יש לך וי כחול, זה כן, 2018. יש לי כבר תקופה, חבר'ה, אתם לא בלופ. הרבה זמן, לא יודעת מתי שמתם לב לזה. איך בא לי וי כחול? אין לך בטיקטוק? אין לי. לא בטיקטוק ולא באינסטגרם, וזה ממש כואב לי באגו. אבל בטיקטוק זה, נראה לי זה יותר... זה כואב לי באמת באגו. אם אומרים לך לבחור אחד. באינסטגרם או בטיקטוק? וי כחול אחד, כן. אינסטגרם. כן? אינסטגרם. חד משמעית, כי באינסטגרם זה יותר כזה, הפורטפוליו, זה יותר של העבודה. מבינה? זה יותר בפרסטיג'. אני דווקא הפוך, את יודעת? כן? כי העבודה שלי יותר בטיקטוק. כן. אז אני יותר נותנת בראש באינסטגרם. נותנת בראש. כמה יש לך באינסטגרם? אני לא זוכרת 54.3. ובטיקטוק? 110.7. נו, אז בטיקטוק יש יותר. נכון, אבל כאילו די, בטיקטוק זה לא חוכמה. הרבה יותר קל להשיג עוקבים בטיקטוק. זה גם נכון. הרבה יותר קל. למרות... זה תלוי. לא, זה תלוי. זה תלוי, אבל את יודעת, את כותבת מערכונים, את כזה עושה, אני כאילו יושבת על טרנדים. יכולה אבל גם לעשות. איזה נראה לך שיש לי עצבים לשבת לכתוב? לא, דבר ראשון, אני לא כותבת הכל. באמת? לרוב זה, אם זה משהו שהוא מסתוסרט, נגיד סלמה וכזה, זה נקודות.
כאילו פאנצ'ים, אני רושמת את כדי הפאנצ'ים. לסבר את האוזן, אני אגיד לכולם שיש לנויה דמות שהיא עושה באינטרנט. לא דמות, היא קיימת, היא באמת. היא סופר חלק ממך. היא פשוט מחליפה אותי לפעמים. היא אלטר אגו. היא פה בחוץ. היא התאומה המרשעת שלך. היא תכף תיכנס גם. קוראים לה סלמה. התחלתי איתה לפני 7 באוקטובר? כן. ואז היא פשוט... מבצעים קודמים. אשכרה. היא הייתה פשוט שירות הכוחות של חמאס. שירות לקוחות של חמאס, זו דמות גאונית בעיניי. זו דמות גאונית בעיניי, אני חושבת שבואו להתארגן איתי, של סלמה. לבריחה מעזה. זה היה סרטון. את יודעת שחסמו לי אותו איזה 3 פעמים בטיקטוק? מה? אני בשוק. חסמו לי, כי כל השונאים... פרופליז? כן, אלפים. באו איזה... בשעה הראשונה הוא עשה איזה 500,000 צפיות. ברור, כי זה היה סרטון גאוני. משהו הזיה. כי זה היה סרטון גאוני. ואז חסמו לי אותו אחרי איזה יום, נעלם, דיברתי עם טיקטוק, החזירו. נחסם שוב, החזירו, נחסם שוב, וזהו, אפשר להחזיר. אני גם יכולה לדבר עם טיקטוק, כדי שהם יתנו לי כחול. אני יכולה... תשמעי, אחרי זה נחליף מספרים. תשלחי לי את הטלפון. טוב, אז ככה, בואי תספרי לי, בא לי לשמוע מה היה הסרטון הוויראלי הראשון שלך. דבר ראשון, הייתי בתיכון, ולא הייתי מגיעה לבית ספר. מתחברת. אז אמרתי, טוב, יאללה, אני כאילו יעלה, לא אכפת לי מי שיראה, היה לי איזה 200 עוקבים, שזה רק היה חברים, וזה הייתי בטוחה שאני על עמוד פרטי גם. כאילו כל זה באינסטגרם, כן, לא ידעתי כאילו לתפעל או כלום. אני מעלה איזה סרטון שסתם תלמתי באיזה 1 בלילה, שאני מקלפת מסכה שחורה. את זוכרת? את יודעת על מה אני מדברת? אולי? מסכה, כאילו... המסכה מתקלפת. כן, מסכה שחורה מתקלפת הזאת של... כן. ולא יכלתי לצעוק, כי זה היה 1 בלילה, אז כאילו כל המימיקות וזה היו מאוד מוגזמות. אז אני פשוט, לא יודעת, פשוט העליתי את זה, לא חשבתי יותר מדי, יום למחרת אני קמה, אני רואה מלא אנשים שאני לא מכירה, כותבים לי, אומרים שזה הצחיק אותם, ואני כזה, אוקיי. זה קצת הלחיץ אותי, אני כזה, מי אתם? ואני כזה, אם אנשים אוהבים, יש לי בנק סרטונים שהייתי מצלמת, פשוט העליתי כל איזה יומיים, פעם בשבוע כזה, ואני רואה שעוד אחד תופס ועוד אחד תופס, וזה עולה, וזה כזה, הכל כזה מתגבר. וזהו, ואז פתאום נהיו עמודי מעריצים. וואו. שזה פיפי, אתה רואה את עצמך כאילו, גם היה כאילו... אדיטים וזה... כן. תספרי לי על הפעם הראשונה שביקשו ממך סלפי. את יודעת שאני זוכרת את זה? באמת? אני בחיים חושבת שאני לא אשכח את זה גם את הילדה. אוקיי. זה היה בסינמה סיטי בגלילות. מאלף. והייתה שם חנות מגנים, ברור, מגנים לטלפון. איך את אוהבת? אובססיה. איך היא אוהבת? אובססיה. ואני מסתובבת וזה, מסתכלת, פתאום איזו ילדה כזאת קטנה בלונדינית, שיער ארוך, באה אליי, אמרת לי, אני מכירה אותך באינסטגרם, אני יכולה תמונה? ואני כזה... ברור, את רוצה שאני אצלם? מה תעשי איתה? מה תעשי עם התמונה הזאת, אבל בסדר. וזהו, כן, אני ממש זוכרת. התרגשת. אני לא זוכרת את התחושות שלי, זה פשוט היה לי מוזר. כן. וזה פשוט כזה היה מאוד... את מכירה אותי ואני לא מכירה אותך. כן. זה כאילו, זה התחושה, כזה עד היום גם קצת, זה... אני יודע שאני, אחרי שאלת יצאה, הסדרה הראשונה שעשיתי בטלוויזיה, אני ממש הלכתי ברחוב, וחיפשתי שיזהו אותי. באמת, באמת, אני מודה בזה עכשיו. אני כל כך לא במקום הזה כבר. לפעמים אני אפילו... וזיהו אבל? זיהו. וקראו בשם של הדמות? איך זה עובד? בטח, קרני. היו קוראים לי קרני. וזה היה מרגש אותי בצורה יוצאת דופן. עם הזמן כבר התרגלתי, וזה כבר פחות מרגש אותי. זה כאילו עדיין מרגש שמכירים אותי, אבל לא, זה אני כזה... תמיד מופתעת מחדש. עכשיו אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. מה החלום שלך? לשחק. לשחק. That's simple. פשוט וקל. הכי פשוט שיש. פשוט וקל, רוצה לשחק. כן. את חושבת, הרי יש את כל הדבר הזה שמלהקים... לא. כמו שאת רגע, אבל הקהל לא יודע. לא עוזר. אז זה מה שרציתי לשאול, כאילו מעניין אותי על איפה זה יושב. כי באמת יש את המגמה הזאת של ללהק כוכבי רשת ומשפיענים לסדרות, סדרות נוער, סדרות מבוגרים. איפה זה פוגש אותך? את עושה אודישנים? כן. אני עושה אודישנים, היה לי גם קול בק לא מזמן, אני לא מרגישה שהכמות עוקבים היא כזה, כאילו היא עוזרת. לא יודעת, כי כן היו דברים, כן היו, כאילו כן הרגשתי שיש כימיה וחיבור ושזה הולך לכיוון טוב, ולא, שזה בסדר. אבל כאילו, אני
אנשים חושבים שברגע שיהיה להם 600,000 עוקבים, אז פתאום כזה יקבלו כל תפקיד שהם. אז בסופו של דבר יושב על התאמה. כן. כאילו, לקח לי גם זמן להבין את זה, כאילו, כי אני כן אומרת, יכלתי לעשות את זה, יכלתי לעשות פה, יכלתי. את חושבת שהפרסונה האינטרנטית שלך אולי דווקא פוגעת? תראי, אני לא מלהקת. כן. אז אני לא יכולה לדעת מה עובר להם בראש. אבל יכול להיות שבגלל שזה כאילו יש איזושהי, כאילו הקדמה, יכול להיות שזה יוצר איזשהו... כן, שיש להם כבר איזו קונספציה בראש על מי את. כן, שכאילו אני לא... יכול להיות, אבל... אם זה כאילו העניין של העוקבים, תשמעי, העוקבים שלי מאוד רוצים, כאילו אני רואה גם בתגובות, כאילו, יום, מתי תקבלי תפקיד, מתי זה, למה לא רואים אותך בסדרה, למה רואים אותך פה וזה... אז אני חושבת שברגע שנגיד, ואני כן אקבל משהו, לא חושבת שבהכרח יהיו את התגובות של עוד כוכבת האשת שמקבלת תפקיד, כאילו, כי זה, כי אני חושבת שאני גם מספיק מוכיחה את עצמי ברשת, שזה לא כאילו עוד, כן. אחת שעושה טיק טוק. אז, ויש לי, אני אשאל עוד משהו. למה את כותבת? אולי תכתבי משהו. יש לפעמים, כן. תכתבי לעצמך תפקיד. נורא מעניין אותי גם סטנדאפ, תפקיד, את אומרת. גם סטנדאפ. יש לי כל הזמן רעיונות לדברים, לסדרה, לפה וזה. אבל באמת, את בן אדם כל כך יצירתי. אני באמת לא יודעת איך לשים את זה על הדף. לכי לקורס. עוד אחד. לא, לקורס כדי שתדעי איך זה צריך להיראות, ומשם תרוצי. כן. אני חושבת שאת יכולה לכתוב לעצמך תפקידים וואו. אבל זה נחשב. ברור שזה נחשב. כאילו מרגיש לי שזה כזה. ברור שזה נחשב. בואי תראי משהו, אני אגיד בקצרה. לימור צרפתי פרץ, היוצרת של חזי ובניו, כן. כותבת את הסדרה הזאת, היא כתבה את הסדרה הזאת במשך 7 שנים. 7-8 שנים. והיא כתבה לעצמה בהתחלה בכלל את התפקיד של אלי, את התפקיד שאני עושה. אשכרה. ואז היא הבינה שאולי זה לא כל כך נכון שהיא תעשה את אלי. והיא למדה משחק וכזה? היא למדה משחק, היא בוגרת בית צבי, והיא שנים דופקת על דלתות. בסופו של דבר, התפקיד הראשון שהיא עושה בטלוויזיה, זה תפקיד שהיא כתבה לעצמה. את חושבת שאם נותנים לך סצנריו דמיוני, שבו יש לך כפתור, אוקיי? תראי איך לקחתי את זה למשל כפתורי. יש לך כפתור, את לוחצת עליו, ואת מקבלת תפקיד ראשי בטהרן, סבבה? אני שאול לצורך העניין. סייב. את לוחצת על הכפתור, מקבלת תפקיד ראשי בטהרן, כסלמה. כסלמה ברמות. אבל נעלמים העוקבים, וכל הדבר הזה. מוחקים לך את הטיקטוק. אבל יודעים שעשיתי את הדברים האלה? כן. רק טהרן? לא, אבל שכאילו פתאום את נהיית שחקנית רצינית שעושה רק את זה. וואלה, לא יודעת שאלה קשה. לא יודעת להגיד לך. כי את גם נהנית מזה, מהליצור. כי מצד אחד זה שלי, אני מחליטה על הכל. לא מביימים אותי, לא מחליטים לי, לא זה. זה אני מאשרת לעצמי את הסרטונים. וגם, לא יודעת. זה קהל שלך, זה קהל שבנית כבר המון זמן. זהו, כאילו, כן, אתה עובד קשה בשביל זה, ואז כזה, לא יודעת, אני חושבת שזה, שאלה קשה. כן. שאלה קשה. אני אלחץ על שניהם. שני כפתורים. זאת שאלה ממש קשה מעיין אהובה, כי אני אחד שאוהבת שניהם. עוד קשה מעיין אהובה. כן. ובואי נשאל עוד שאלה. יא. איך את עם כסף? אוהבת, אבל... אוהבת כסף. שמי, אני לא אסרב. יש כסף ביצירת תוכן כשאת לא עכשיו שחר חיון? זה מה זה תלוי? תלוי. יש חודשים שיש מלא, ויש חצי שנה שאין כלום. כן. כי זה כאילו כל כך תלוי. אבל את עושה כזה קמפיינים, תוכן ממומנים וכל מיני כאלה. כן. אבל אני כאילו גם משתדלת מאוד לעשות את זה... בדרך שלך. כן, שזה לא ייראה כזה פרסומת. ואם הלקוח מאוד רוצה שזה... בניגוד אליי למשל. לא, ואגב, אם הלקוח מאוד רוצה שיראו שזה פרסומת, אז אני עושה על זה כאילו פרודיה על. ואם הוא לא זורם, זה ייראה לא טוב. אז חבל ברמות. ובאסה לשנינו. חבל ברמות. אני אגיד שאני, כשקיבלתי פעם ראשונה תוכן ממומן, את לדעתי היית מהראשונים שהתייעצתי איתם על כאילו איך עושים את זה. מותר להגיד? לא. אז נראה הייתה מהראשונה לעזור לי. של סקימס. כן, כן, אני וטום באום. אני וטום באום. אז
רגע, אז תספרי קצת, את גרה עם ההורים, נכון? כן. מהמם. אני רגע אתן פה עדכון למאזינים ולצופים, שאחרי חודש וחצי של סאבלט בתל אביב, גם אני נכנעתי ונשברתי. לפעמים אין ברירה, you know. מטעמים כלכליים, זהו, כן. אני בחרתי לחזור הביתה לאמא שלי. אני בדיוק היום אמרתי לפסיכולוגית שלי, אם היה לי את הכסף, כן. מזמן הייתי מאורחת. לא, אז אני אגיד לך מה, יש לי, פשוט יש איזה חמסה. וואו, איזה משפט רע להגיד. יש לי, אני יכולה להרשות את זה לעצמי כרגע, תפו חמסה, אוקיי. אבל המיינד סטייט שלי, כשאני גרה בתל אביב, הוא קמצני ובזבזני כאחד. ברור, כי את לבד. אני מתקמצנת על עצמי מצד כן. אחד, אני כאילו יכולה לחפש חניה 7 שעות, רק כדי, ויש חניות בכחול לבן, את האמת שחניות. אבל אני אחפש פשוט, באפור, כי אני לא רוצה לשלם את הפנגו. ואם את מאחרת לאנשהו? חניון. ברור אוכלת על הקבר שחניון, ונכנסת אבל לחניון. איך אפור? אין לי את הסבלנות לזה. אז אני גרתי בדרום תל אביב, את יודעת, זה זה המערב היה בבא הפרוע. לשם. מערב הפרוע, אני יכולה לחנות על זקנה ולהדליק את המעבבים. הכל בסדר. מחנה על רכב אחר. כן, זה לא משנה, כל עוד את עם המעבבים, הכל טוב. את זוכרת את הפעם הראשונה שהציעו לך כסף על סרטון, או על סטורי, נגיד לצורך העניין? אני אגיד לך מה, אני זוכרת את השת"פ הראשון שלי, שזה היה וואו. בלי כסף, אני זוכרת את הקמפיין הראשון שלי. שזה תני היה את שניהם. עם כסף. קודם כל, מה היה בשת"פ? השת"פ היה להגיד מותגים מותר. כן, אוקיי. אם לך לא מפריע. זה היה של ווישוז. ווישוז, נעליים, כן. אבל לא התחמנים. לא, חנות. כן, כן, כן. זה. כי כבר היה לנו שיחה על הנעליים ובתחמנים בפרק אחר. לא, חנות אמיתית, חנות שעומדת בקניונים. כן. והיו לי נעליים וצילמתי. אני חושבת שהברטר הראשון שלי, השת"פ הראשון שלי היה לדעתי סוויט בוקס. סוויט בוקס. וזה היה מהמם, ואז התחלתי לעשות איתם מלא שת"פים, וביום הולדת 23 או 4 שני, אני כבר לא זוכרת, אבא שלי, ליום הולדת, שלח לי סוויט בוקס הביתה, ואני פשוט הסתכלתי על זה והייתי כזה, זה מה שבחרת לקנות לי ליום הולדת 24, אבא, ממתקים, שאני גם ככה מקבלת בחינם, זה מה שבחרת? מה עם רכב? עזוב, תביא 300 שקל, תביא כסף. וואי, אבל סוויטבוקס... לא, זה היה שת"פ מהמם. זה היה ברטר שווה ברמות. כן. היה פעם אחת שהם הציעו לי ואני הייתי בדיוק בתפריט, אז אני כזה... כן, זה היה קצת בעייתי. והפעם הראשונה של כסף. הקמפיין, זה היה... מה זה היה? ציון נפל. ציון. היה לארטיק. לארטיק. אני חושבת שזה היה... מה, וכזה שלחו לך את זה, כזה, נו, איך מלא- צידנית ממותגת? יואו, איך בא לי צידנית ממותגת? וזה היה באינסטגרם, את יודעת? זה היה תמונה באינסטגרם, וזה היה תמונה? 1,000 שקל. או 800, משהו כזה. 800. משהו באזור. סכומים של פעם. סכומים זה של סכומים פעם. שלא היינו מודעים עדיין. כן. לא הלקוחות ולא... בדיוק, שלא ידענו מה... זה באיזה... 70 שקל, אני אתן לך. אני אתן לך נשיקה בלחי, ותסתפקי בזה טוב. חיבוק זה בסדר. כן. לא, ברגע שמבינים שגם אפשר לעשות על זה כסף, אני היום שאני כן. הבנתי שאני יכולה לעשות על זה גם כסף, זה... אני הייתי בשוק. פרה פה פה פה. זה של מקדונלד. נכון. אז בכל פרק. אנחנו בוחרים ז'אנר של מוצרים, ואנחנו בודקים כמה זה עולה לנו פה, במדינת ישראל המתוקה והקטנה שלנו, לעומת העולם. והיום נושא שאני סופר אוהבת. קניות בסופר. היי, את עושה קניות? אני אוהבת סופר. את עושה קניות בסופר. כן. למרות שאת לא גרה לבד. תשמעי, אם אני צריכה משהו אני אקנה. אני אקנה בסופר. לא, כי אני נגיד עכשיו... סופרים בחו"ל איך אני אוהבת אבל. וואי, זה כאילו לפעמים איזה אטרקציה, כאילו כיף. במקום ללכת לאיזה משהו עושים. איזה כיף, זה סופרים בחו"ל, לא יצא לי לחוות המון, אבל באמת זה אחלה. אין לה סופרים בחו"ל. באמת זה אחלה. מעניין אם כאילו אנשים מחו"ל באים לפה, הם אומרים, יואו, אין כמו סופרים בארץ. אין על אושר עד. אני חייבת לבקר באושר עד. אין על מקסטוק. מקסטוק, אבל באמת אין על מקסטוק. האמת שכן. באמת אין על מקסטוק. היי, חפשו אותי לשת"פ. בקיצור, אז אני זורקת לך מוצרי בסיס מהסופר. אוקיי. ואת ככה תנסי לנחש כמה הם עולים. בארץ ובברלין. איך אני אוהבת את ברלין? איך אני אוהבת את ברלין? פשוט ברלין היא כזה פסגת העולם הנאור בערך. ורגע, יש לך כאילו קצת, את יודעת כאילו, יש לך כמה? אוקיי. את יודעת כמה, אוקיי. לי כתוב ואני לא הולכת להגיד לך. אוקיי. עד הסוף. כמה עולה? לחם אחיד, כיכר לחם. פרוס. מאפיית אנג'ל.
לחם לבן או לחם... לחם לבן! אוקיי. אחיד! אגב, ללחם לבן קוראים לחם שחור. די, לא להמציא. הכיכר לחם, הלחם עניים הזה שיש, קוראים לזה לחם שחור. את גזענית. בקטע טוב. בקטע ממש מאמן. כמה עולה כיכר, פה בארץ. כן. זריקי ניחוש. כאילו משהו בי אומר 15. את לא רחוקה. 10 שקלים. 10 אוקיי. שקלים. זה הייתי קיצונית קצת. כן, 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 פרגנת למעלה. כן, כן, כן. פרגנת למעלה. כי מה אני אעשה פרגן למטה? את מהממת. ונחשי כמה עולה לנו אותו לחם בברלין. 5 שקלים. 5.80? קרטון ביצים. מדינת ישראל. ארץ המשק. ארץ זבת חלב ודבש וביצים. 25. 14. דעדי. כן, כן, כן. עכשיו הולכת לקנות. זהו, אני הולכת לקנות סטוק, כאילו. וכמה בברלין? 8 שקלים. אני אענה בגרמנית? 9, שזה אומר 9. וואו, הייתי קרובה. מאוד, מאוד. וואו, קרובה מאוד. יש אותי בגרמניה. חלב. חלב דבש וביצים. חלב אם? כן. או ש... אם של מי? שלי. מלא. ים. רגע, חלב של הפרה. חלב בארץ. זה בפיקוח ממשלתי? סליחה על... שאלה? כן. מחיר בפיקוח ממשלתי. 15? 9.5. מה? 9.5. אני לא יודעת איזה חלב אני קונה. איזה חלב את קונה? אולי באמת קונה חלב אם. ובברלין? 5 שקלים. 4. טוב, אני טובה. תקשיבי, יש לי את המחירים שם. יש לך את זה ברמות, אני חושבת שאנחנו רוצות לעשות רילוקיישן, אני ואת ביחד בברלין. לסופרים שם. לסופר, ספציפית לסופר. לא, יש לי חברה שהייתה עכשיו, גרה 4 חודשים בגרמניה, ואני חושבת שבלילה הראשון שלה שם, פעם ראשונה שעשתה קניות בסופר, היא שלחה לנו תמונה של כזה מלא שקיות. ועלה כלום. והיא אומרת כזה, נחשו כמה זה עלה לי הכל. 100. משהו כזה, זה כאילו לא עלה לה כלום, זה 7 שקיות. הזיה. נראה לי יותר זול לטוס לשם, לחזור לפה. בדיוק. בקיצור, המסקנה, כמו תמיד, היא שהכל יקר פה ברמות. את יודעת, אני עכשיו בקורס של טכניקה. ואנשים חדשים וזה, אני מכירה שם, כאילו, את התלמידים שהייתי שם, והם בטוחים, משוכנעים, שיש לי בוכטות. בטח. של כסף שאני ככה מפזרת וזה, הולכת, אמרו לי מה, בקמפיינים את בטח עושה זה, משום שקמפיין אחד מחזיק אותי לאיזה, לא, חבר'ה, אנחנו עלובות. לא. עלובות. אמא שלי משלמת לי על קניות בסופר. איך את לא גרה לבד? כאילו, כי אין לי. כאילו, גם זה, בואי, זה לא זול. לא. אי אפשר, גם אם אני אחסוך מגיל 6, זה לא. ממש לא. חבר'ה, זה לא הכל נוצץ, כן? שתדעו. אני גם בהתחלה הייתי מאוד בבושה מזה שאני נעזרת בהורים שלי. אני עכשיו, אגב, כשחזרתי למושב, תפסתי את אח שלי, הקטן. לא, אמרתי לו, לא, סליחה, לא את אח שלי, דיברתי על זה עם אמא שלי, רציתי לדבר על זה עם אח שלי, בסוף דיברתי עם אמא שלי, אמרתי לה, אמא, את כאילו, זה נראה לך לוזרי, שחזרתי הביתה? היא אומרת לי, ממש לא. לא, ברור שלא. ממש לא. את יכולה להרשות לעצמך, אם היית עכשיו משנה קצת דברים וזה, הייתי יכולה להרשות לעצמך לגור בתל אביב, אבל את לא. אבל אין סיבה. כן. כל עוד יש לך את האופציה. כל עוד יש לי כפרה על משפחה ועל בית, שמכיל אותי ואוהב אותי, אין לי סיבה להתקלב. וגם את ספציפית יודעת שכנראה זה יהיה תקופתי. בעזרת השם. זה טיפתי. זה טיפתי ברמות. טיפתי ברמות. אז כאילו... כן, תראי, אני אומרת שאני תכף 26, ואני עדיין גרה עם ההורים, כולם כזה, למה? ככה! כי אין! לפעמים פשוט אין. נכון? אז בסדר. וגם קניתי את הרכב. הלו. וגם שילמת לימודים? גם את המכינה, גם רכב, גם עכשיו שילמתי חצי מהלימודים, אגב, הם עושים לי חצי, שזה מאוד חמוד. אז כאילו... מושלם. מה שאני יכולה, אני...
כן, אז תדעו חבר'ה, אין בושה בלעזר בהורים, לא משנה. הם לא סתם בשביל שם, אחרי זה אנחנו נעזור להם. זה משהו זה אגב, אמא שלי אומרת לי את זה כל הזמן, שאני מבקשת ממנה משהו, ואז מתנצלת, היא אומרת בשביל זה, אני פה. כן. בשביל זה הבאתי אותך לעולם. בשביל זה? כדי להוציא עליי כסף מלא. כדי לשלוח אותי ללייזר. את פה, כדי שאני אבזבז עלייך כסף. השאלון המהיר. מה הסכום הכי גדול שהוצאת במסעדה? 200 שקל. ראש העין, חבר'ה. נקסט. לקחת פעם הלוואה מהבנק? לא. נקסט. מה הגילטי פלז'ר שלך? נרות. נרות וקייסים לטלפון. חד משמעית. עניתי בשבילך. כן. מה העבודה הכי בזויה שעשית בשביל כסף? רציתי לעבוד בגולדה, אבל לא קיבלו. באתי ליום אחד, ניסיון. אני בשוק. ניסיון לא הצלחתי, את יודעת איזה קשה הגלידה? מאמי, אני עבדתי בגלידריות רוב החיים שלי. מאיפה את חושבת יש לי כזה? פשוט לא צלח, לא צלח. וואי, הבאתי לאיזה איש זקן ממש קצת גלידה. ממש דחפתי לו כאילו את הגלידה בפנים, ואז הוא החזיר את זה לבוס שם, למי שאחראי. והוא כזה... תפטרו אותה. מה זה? לא היה אפילו זמן לפטר, אני עוד לא התקבלתי. חיים כן, זה היה מאוד מביך. סיפור קשה. כן. סיפור קשה. מה המינוס הכי גדול שהיית בו? לא מזמן, זה 10,000. וואו, קשה. קשה, אבל חזרת משם. כן, השתקמתי. בעזרת השם, יופי. כן, הלכתי קבוצות תמיכה וזה. מהמם. מה הייתה ההחלטה הכלכלית הכי גרועה שעשית? אני מנחשת שזאת. כן. אני מנחשת שזאת. לעבוד בגולדה. לעבוד בגולדה. האם אי פעם התביישת בשיחה על כסף או על ההכנסות שלך? אני כאילו לא אוהבת להתמקח על קמפיינים, אז עושים את זה בשבילי. אז כן. אז זה נראה לי זה. פייר. כן. מה הסכום המינימלי שאת צריכה להרוויח בחודש כדי להרגיש בנוח? 8-9. גם אני. נראה לי. הייתי יכולה להגיד יותר. כן, אבל כאילו בוא נהיה כזה בסדר, נהיה פריות. זה 20,000. אני אוהבת את השאלה הזאת. מה הפריט הכי יקר שיש לך בארון? לא על הבובו. בארון? נראה, אולי זה? לא. שוז. תשמעי, הרכב זה הכי יקר שאי פעם קניתי. אבל זה לא בארון שלך. תשמעי, הוא כזה קטן, הוא יכול להיכנס לארון. הוא יכול. אוקיי, אם היית יכולה להוציא סכום בלתי מוגבל על משהו אחד, מה היית קונה? דירה? בלתי... כן? לא כאילו אוכל או משהו? משהו כזה... סכום? כי אני חושבת שהייתי הולכת על כאילו וולט או הזמנות משעין. לא הבנתי, יש לי מספיק כסף ואני אעשה... הזמנות משעין ברמות. אני אקנה דירה. סליחה, זאת התשובה שלי, מה את שופטת? אני הכי שופטת. או אוכל או הזמנות משעין. אני אקנה דירה שתהיה איתי לכל הזמן, לא הבנתי. בסדר, את חושבת חכם, אני חושבת לא חכם. וזה ההבדל, זה ההבדל בינינו. מטוס פרטי. אוקיי, אז נויה, תודה רבה שבאת, ותודה ששיתפת, ותודה שעזרת לי ככה להבין דברים, ותודה לכם שצפיתם והאזנתם. אני הייתי מיקה צור, צי כמור, נשתמע בפרק הבא של לא הבנתי!